אנחנו עם זיהוי. אני רואה את הזיהוי. אנחנו עם יכולת על המטרה. בזיהוי כתב"ם רשאים להפיל. תודיעו אם נכנסים לביצוע. קיבלתי. מבחינתי המטרה מסתמנת כתב"ם. בהגדרה שלכם של כתב"ם רשאים להפיל. ראשון באוויר. ראשון באוויר, קיבלתי, תודיע את התוצאות. ראשון באוויר. יפה מאוד. גם בימים אלו, ספינות הטילים של זרוע הים פרוסות לאורך כל המרחב הימי של ישראל, ופועלות במגוון רחב של משימות הגנה והתקפה בזירות קרובות ורחוקות. שיתוף הפעולה בין הים והאוויר מהווה מכפיל כוח עבור מטרה אחת. לשמור על אזרחי מדינת ישראל.